שלום לכולם, אני שין מינג. מגפה מתפשטת ללא מעצורים, ורעידות אדמה, שיטפונות ובצרות החלו להופיע. אנשים רבים במצב של חרדה מתמדת, והמאמינים מחכים בכיליון עיניים לבואו של אדוננו על ענן ולכך שיקחם לשמיים, כדי להימלט מהסבל שבאסונות וממוות. הם לא יודעים למה, הם עדיין לא נלקחו למעלה כדי לפגוש באדוננו. והם בוהים בשמיים כל היום בלי לראות דבר. אנשים רבים הם, אומללים מאוד. בעיקר כשהם רואים כמה רבים אנשי הכמורה שנפלו קורבן למגפה. הם חשים ממש אי נוחות. וחוששים שאדוננו השליחם ושהם יפלו קורבן לאסונות, ושהישרדותם אינה מובטחת. הם חשים מבולבלים ואבודים. בספר ההתגלות נחזה שישוע אדוננו יגיע לפני האסונות ויקח אותנו מעלה לשמיים, כדי שלא ניקלע עליהם. זוהי תקוותנו. אמונתנו אומרת שנמלט מהאסונות ונזכה בחיי נצח. אבל האסונות כבר החלו להתרחש. אז למה אדוננו לא בא על ענן כדי לקבל את המאמינים? דרך אמונתנו חטאינו נמחלים, ואנו זוכים לחסד הישועה. מדוע לא נלקחנו על מלכות השמיים? חיכינו לאדוננו במשך שנים רבות וסבלנו הרבה. מדוע הוא לא בא לקחתנו כדי שנפגוש בו ונוכל להימלט מהאומללות שימיתו האסונות? האם הוא בעצם השליחנו מעליו? אלו שאלות שמאמינים רבים שואלים. ובכן, האם ישועה דרך אמונה יכולה להביאנו למלכות? אשתף במעט מהבנתי האישית בעניין. אבל לפני שנתחיל בשיתוף, עלינו להבהיר דבר אחד. נשאלת השאלה, האם רעיון הצידוק דרך האמונה נתמך בכלל באותם הדברים שהאל אמר? האם ישוע אדוננו אמר שצידוק דרך אמונה הוא הדבר היחיד שנדרש עבור כניסה למלכותו? הוא מעולם לא אמר זאת. רוח הקודש נשאה לכך עדות? ממש לא. אז נוכל להיות בטוחים שהרעיון המופרך הזה הוא המצאה אנושית בלבד, ושלא ניתן להסתמך עליו לכניסה למלכות. למעשה, ישוע אדוננו אמר בבירור מי באמת יוכל להיכנס למלכות. ישוע אדוננו אמר, לא כל האומר לי אדוני אדוני ייכנס למלכות השמיים, אלא העושה את רצון אבי שבשמיים. רבים יאמרו אליי ביום ההוא, אדוני, אדוני, הלא בשמך ניבאנו, ובשמך גירשנו שדים, ובשמך עשינו נפלאות רבות. אז אודיע להם, מעולם לא הכרתי אתכם, סורו ממני עושי רשע. אמן, אמן אני אומר לכם, כל עושה חטא עבד הוא לחטא, ואין העבד שוכן בבית לעולם, הבן שוכן לעולם. והייתם קדושים, כי קדוש אני. וגם את הקדושה שבלעדיה לא יראה איש את האדון. ישוע אדוננו אמר לנו בבירור, שרק אלו שיעשו את רצון האל ייכנסו למלכות השמיים. שרק אלה שהתנערו מהחטא ושטוהרו יוכלו למצוא את מקומם במלכות. זו אמת המידה היחידה לזכות בכניסה למלכות. האם גאולה מחטא וצידוק דרך אמונה משמעם שאנו באמת עושים את רצון האל? האם משמעם שהפסקנו לחתור או למרוד באלוהים ולהתנגד לו? מובן שלא. כל המאמינים באדוננו רואים היטב שעל אף שזכינו לצידוק ולגאולה דרך אמונתנו, אנו חוטאים שוב ושוב. אנו ממש כמו במעגל קסמים, חוטאים ביום ומתוודים בלילה. אנו סובלים כי אין ביכולתנו להימלט מהחטא, אנו לא יכולים לעצור בעצמנו. בכל הזרמים הדתיים, יש אנשים שהם קנאים, וכחניים, נלחמים על שם ועל מעמד ומשמיצים זה את זה. זה דבר שהוא נפוץ מאוד. ואמונתם של רוב האנשים היא מרצונם החמדני לזכות בחסד האל, אך הם אינם עושים מה שהוא אומר.
הם ממהרים לכנסייה בשעת משבר, אבל בשעת שקט מתמסרים לתענוגות העולם. והכנסיות לא מפסיקות לערוך מסיבות בזו אחר זו. איש לא משתף לגבי האמת או חולק עדות אישית, אלא כולם פשוט מתחרים מי יזכה לחסד הגדול ביותר. עם בואם של האסונות הגדולים, וכשראו שאדוננו עדיין לא בא על ענן ולקח אותם לשמיים, אמונתם ואהבתם של אנשים רבים רק הצטננה. והם החלו להאשים את אלוהים ולשפוט אותו. חלקם אפילו התכחשו לו ובגדו בו. העובדות מראות לנו שמחילה על חטאים וזכייה בישועה אולי גורמות לאנשים להתנהג טוב יותר. אבל זה לא אומר שהם הצליחו להימלט מהחטא. זה לא אומר שהם לא יאמרו את פי האל. וזה בעיקר לא אומר שהם טוהרו וראויים כעת לכניסה למלכות. אלו הן לא יותר ממשאלות לב. אז כעת ניתן לראות עובדה זו, ולהבין מדוע ישוע אדוננו אמר שאלו שהטיפו וסילקו דיבוקים בשמו הם ללא כל ספק רשעים, ושהוא מעולם לא יכירם. זה מפני שאנשים ממשיכים לחטוא, גם אם חטאיהם נמחלים, והם מאשימים ושופטים את אדוננו. כשהם רואים שאדוננו עוד לא בא, הם התמלאו תלונות, והם החלו להתכחש לו ולבגוד בו. חלקם אפילו אומרים שהם התלוננו בפני אדוננו אם בסופו של דבר הוא לא ייקח אותם למלכות. אנשים אלו אינם טובים יותר מהפרושים שרדפו וגינו את ישוע אדוננו, או אפילו גרועים יותר מהם. אנשים אחרים מזהים את התנהגותם בבירור, ובעיני האל הם רשעים ללא כל צל של ספק. אלוהים הוא קדוש, אלוהים הוא צודק. אז האם הוא ירשה לכל האנשים שחוטאים ללא הרף, ששופטים ומתנגדים לו, להיכנס לשמיים? בפירוש לא. לכן, האמונה שלפי הצידוק דרך אמונה יוכל להביא אותנו בסופו של דבר למלכות, הוא רעיון שמנוגד לדברי אדוננו ומנוגד לאמת. זהו רעיון אנושי ותו לא, דמיון שנובע מתשוקותינו הרעבתניות. בנקודה זו, יהיו שיציינו שלישועה דרך אמונה באמצעות חסד יש בסיס בכתבי הקודש. הרי בליבו מאמין איש ויוצדק, ובפיו יודע ויבשע. הן בחסד נושעתם על ידי האמונה, וזאת לא מידכם, כי היא מתנת אלוהים היא. אז אם אנחנו לא יכולים להיכנס באופן זה למלכות, מה משמעות המילה להיוושע? האל הכל יכול מספר לנו על התעלומה הזו. בואו נראה מה הוא אומר במילותיו שלו. עבודתו של ישוע בזמנו הייתה גאולת האנושות כולה. חטאיהם של כל מאמיניו נסלחו. כל עוד בני האדם האמינו בו, הוא היה גואל אותם. אם בני האדם האמינו בו, הם כבר לא היו חוטאים, הם שוחררו מחטאיהם. זו הייתה משמעותה של ישועה ושל הצדקה על ידי אמונה. אולם בקרב המאמינים נותר חלק מרדני שהתנגד לאלוהים, ושעדיין היה צריך להסיר באיטיות. נמחל לו לאדם על חטאיו, אך באשר לטיהור האדם מהטבע השטני המושחת שבו, נותר עדיין לעשות עבודה זו. האדם רק זכה בישועה ונמחל לו על חטאיו בזכות אמונתו, אך אופיו החוטא של האדם לא נעקר מן השורש, ועדיין נותר בו. חטאי האדם נמחלו בזכות עבודת הצליבה של אלוהים, אך האדם המשיך לחיות בטבע השטני הקודם והמושחת שלו. מכיוון שכך, יש להושיע את האדם לחלוטין מהטבע השטני המושחת שלו. כדי שאופיו החוטא של האדם יעקר מן השורש ולא יתפתח שוב לעולם, ובכך יאפשר לטבעו של האדם להשתנות. מכאן ניתן לראות שישוע אדוננו נצלב כקורבן חטאת של האנושות, וללא ספק גאל אותנו מהחטא. אם נתוודה ונחזור בתשובה בפני אדוננו, חטאינו יזכו למחילה. החוק כבר אינו מחייב לגנותנו ולהרוג אותנו. אדוננו כבר לא רואה בנו חוטאים יותר, והשטן לא יכול להאשים אותנו. כעת אנו מורשים לבוא בפני אדוננו בתפילה, וליהנות מהשלווה ומהאושר שהוא מרעיף יחד עם חסדו השופע.
זו המשמעות של להיוושע כאן. ישועה בזכות אמונה משמעה שחטאיך נמחלו לך ושהחוק לא דן אותך יותר. זה לא נכון שברגע שאנשים זכו לישועה היא תקפה לתמיד, לכן מקומם במלכות מובטח. האופן שבו הישועה מתוארת בכתבי הקודש הוא איך שפאולוס תיאר אותה, אבל לא ישוע אדוננו ולא רוח הקודש אמרו זאת. לא נוכל להתבסס על אמירותיהם של בני אדם בכתבי הקודש, אלא אך ורק על דבריו של ישוע אדוננו. אז יהיו שישאלו, שמאחר שאדוננו מחל לנו על חטאינו, אלוהים כבר לא רואה בנו חוטאים, וכינה אותנו צדיקים, אז למה שלא ייקח אותנו למלכות? זה נכון שאלוהים כינה אותנו צדיקים, אבל הוא לא אמר שמחילה על חטאינו הופכת אותנו לראויים למלכות, או שבגלל שנמחל לנו אנו רשאים לבצע חטאים מכל סוג ועדיין להישאר קדושים. עלינו להבין שטבעו של אלוהים הוא קדוש וצודק, ושהוא לא ישתמש במילה קדוש כדי לתאר מישהו שחוטא ללא הרף, או יגיד שמישהו שעדיין חוטא הוא נקי מחטאים. אפילו מאמין אדוק שכל חטאיו נמחלו, יכול להיחשב ארור אם הוא מתנגד לאלוהים ומחלל את שמו של אלוהים. כנאמר בכתבי הקודש, הן אם נחטא בזדון לאחר שקיבלנו את ידיעת האמת, לא יישאר עוד קורבן לכפר על חטאים. ישוע אדוננו הוקיע את הפרושים על כך ששפטו אותו, גינו אותו והתנגדו לו. אז האין זו עובדה? כל המאמינים יודעים שטבעו של אלוהים אינו סובל פגיעה. וישוע אדוננו אמר, כל חטא וגידוף יסלח לבני אדם, אך גידוף כלפי הרוח לא יסלח. כל המדבר דבר נגד בן האדם יסלח לו, אבל כל המדבר נגד רוח הקודש לא יסלח לו, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. מחילה על חטאים היא ללא ספק ביטוי של חסד אלוהים. אבל אם אנשים ממשיכים לפגוע בטבעו של אלוהים גם לאחר שנמחל להם, אלוהים עדיין יכול להוקיעם ולהענישם. אם נצלוב שוב את אלוהים, ההשלכות יהיו קשות. אבל אלוהים הוא אהבה ורחמים, אז הוא רוצה להושיענו מחטא כך שנזכה בקדושה. לכן, ישוע אדוננו הבטיח שהוא ישוב, לאחר עבודת הגאולה שלו. מה הסיבה שבגללה הוא ישוב? כדי להושיע את האנושות באופן מוחלט מהחטא ומכוחות השטן, כך שנוכל לפנות לעבר אלוהים ואלוהים יזכה בנו. רק למאמין שמקבל את פני אדוננו בשובו יש תקווה כלשהי להיכנס למלכות השמיים. בשלב הזה יהיו אנשים שאולי יתהו, שמאחר שחטאינו נמחלו, איך נוכל להימלט באמת מהחטא להפוך להיות קדושים ולזכות בכניסה למלכות? אז זוהי הנקודה העיקרית. ממש לא מספיק רק לקבל את מחילתו של ישוע אדוננו. עלינו גם לקבל את פניו בשובו, ולקבל עלינו את שלבי עבודתו הבאים, כדי להימלט מהחטא, לזכות בישועה שלמה, וכך להיות ראויים למלכות. כפי שישוע אדוננו ניבא. עוד רבות יש לי להגיד לכם, אלא שאתם אינכם יכולים לשאת זאת עכשיו, אבל הוא אשר הוא רוח האמת, כשיבוא ידריך אתכם אל כל האמת. איש השומע את דבריי ואינו שומר אותם, אינני שופט אותו, כי לא באתי לשפוט את העולם, אלא להושיע את העולם. מי שדוחה אותי ואינו מקבל את דבריי, יש השופט אותו. הדבר אשר דיברתי הוא ישפוט אותו ביום האחרון. האב איננו שופט איש, אלא נתן את כל המשפט ביד הבן. גם סמכות נתן לו לעשות משפט, כי בן האדם הוא. וגם שהרי עת להתחיל המשפט מבית אלוהים. אם נחשוב על כך בקפידה, נוכל לראות שישוע אדוננו חוזר באחרית הימים בדמות בר אנוש שמבצע את עבודת השיפוט, ושמנחה אותנו להיווכח באמיתות כולן, כך שנוכל להשתחרר לגמרי מהחטא ומכוחות השטן ולזכות בישועה מלאה. אז קבלת שיפוטו של אלוהים באחרית הימים וטיהור שחיתותנו האיומה הם הדרך היחידה להיכנס למלכות השמיים. הבה נביט בקטעים נוספים מדברי האל הכל יכול.
האל הכל יכול אומר, לפני שהאדם נגאל, נשתלו בו כבר רבים מהרעלים של השטן. ולאחר אלפי שנות השחתה בידי השטן, כבר התקבע באדם טבע שמתנגד לאלוהים. לפיכך, כשהאדם נגאל, אין זו אלא גאולה שבה האדם נקנה במחיר גבוה, אך האופי הרעיל שבתוכו לא הוסר. האדם המזוהם כל כך מוכרח לעבור שינוי בטרם יעשה ראוי לשרת את אלוהים. באמצעות העבודה הזו של משפט ואיסורים, האדם יכיר באופן מלא את המהות המזוהמת והמושחתת שבתוכו, ויהיה מסוגל להשתנות לגמרי ולהיטהר. רק כך האדם יוכל להיות ראוי לשוב בפני כס מלכותו של אלוהים. אף על פי שישוע עשה עבודה רבה בקרב בני האדם, הוא רק השלים את גאולת האנושות כולה, והיה לקורבן החטאת של האדם. הוא לא ריפא את טבעו המושחת של האדם. על מנת להושיע את האדם מהשפעתו של השטן באופן מלא, לא רק שישוע צריך היה לקחת על עצמו את חטאי האדם כקורבן חטאת, אלא שאלוהים צריך היה לעשות עבודה רבה יותר כדי להשלים את ריפוי האדם מטבעו, שהושחת על ידי השטן. על כן, לאחר שאלוהים מחל לאדם על חטאיו, אלוהים חזר לבשר ודם כדי להוביל את האדם לעידן חדש, והתחיל את עבודת הייסור והמשפט. והעבודה הזו הביאה את האדם למישור נעלה יותר. כל מי שנשמע לריבונותו של אלוהים יהנה מאמת נעלה יותר, ויקבל ברכות רבות יותר. בני האדם האלה יחיו באור באמת ובתמים, ויזכו באמת בדרך ובחיים. האם דברי האל הכל יכול לא מבהירים הכל? ישוע אדוננו ביצע את עבודת הגאולה בעידן החסד, שבמסגרתה הוא מחל לאדם על חטאיו וגאל אותו. זה נכון. אבל אופיים החוטא של בני האדם לא נפטר, לכן אנו ממשיכים להתנגד לאלוהים, כך שזאת לא ישועה. האל הכל יכול הגיע באחרית הימים, הוא מבטא אמיתות רבות. הוא מבצע את עבודת השיפוט שמתחילה בבית האל ומתבססת על עבודת הגאולה של ישוע אדוננו. הוא בא כדי לטהר את האנושות ולהושיעה, וכדי לקחתנו אל מלכות האל. עבודת השיפוט של אלוהים באחרית הימים היא עבודת הישועה המשמעותית והיסודית ביותר שלו, והיא הדרך היחידה עבורנו להיטהר ולהיוושע באופן מלא. זוהי ללא כל צל של ספק הזדמנות פז, והסיכוי היחיד שלנו להיכנס למלכות השמיים. ניתן לומר שעבודת השיפוט של האל הכל יכול שמתחילה בבית האל, היא בסופו של דבר עבודת לקיחת המאמינים. דרך שיפוטו וייסורו של אלוהים ניתן לטהר את שחיתותנו, ואז נזכה להגנה מפני האסונות הגדולים, ואנחנו ניכנס למלכות האל. זוהי משמעות הלקיחה האמיתית. אם לא נצליח לעמוד בעבודה הזו, לא משנה כמה זמן אנו מאמינים, כמה סבלנו או שילמנו מחיר, הכל יהיה לחינם. כי אז ויתרנו באמצע הדרך, וכל מאמצינו היו לשווא. פשוט ניקלע לאסונות, נמרר בבכי ונחרוק שיניים. אלוהים לעולם לא יביא מישהו שעוד מסוגל למרוד בו אל תוך מלכותו. זה נקבע בידי טבעו הצודק. יהיו שישאלו, איך האל הכל יכול מבצע את עבודת השיפוט הזו לטיהור ולהושעה של האנושות? הבה נראה מה הוא אומר על כך. האל הכל יכול אומר, המשיח של אחרית הימים משתמש באמיתות שונות כדי ללמד את האדם, לחשוף את מהות האדם, ולנתח את דבריו ומעשיו של האדם. הדברים האלה מורכבים מאמיתות שונות, כגון חובת האדם, האופן שבו האדם צריך להישמע לאלוהים, האופן שבו האדם צריך להיות נאמן לאלוהים, האופן שבו האדם צריך להביא לידי ביטוי את האנושיות הרגילה, וכן את חוכמתו וטבעו של אלוהים, וכן הלאה. כל הדברים האלה מתמקדים במהות האדם ובטבעו המושחת. בפרט, הדברים שחושפים כיצד האדם דוחה בבוז את אלוהים, נאמרים ביחס לכך שהאדם הוא התגלמות השטן וכוח אויב נגד אלוהים. אלוהים בעבודת השיפוט שלו
לא מבהיר את אופי האדם במילים ספורות בלבד, אלא חושף, מטפל וגוזם לטווח הארוך. כל השיטות השונות האלו של החשיפה, הטיפול והגיזום, לא ניתן להחליף במילים רגילות. אלא רק באמת, שהיא לא ברשותו של האדם כלל. רק שיטות כאלה נחשבות למשפט. רק באמצעות שיפוט כזה אפשר לשכך את האדם ולשכנע אותו לגמרי אודות אלוהים, ויותר מכך, להכיר את אלוהים באמת. עבודת השיפוט גורמת לאדם להבין את פניו האמיתיות של אלוהים ואת האמת על מרדנותו שלו. עבודת השיפוט מאפשרת לאדם לרכוש הבנה רבה על רצונו של אלוהים, על מטרת עבודתו של אלוהים ועל המסתורין שהאדם לא יכול להבין. היא גם מאפשרת לאדם לזהות ולדעת את מהותו המושחתת ואת שורשי שחיתותו, וכן לגלות את כיעורו של האדם. ההשפעות האלה נגרמות כולן על ידי עבודת המשפט, מפני שמהותה של העבודה הזו היא למעשה עבודת פתיחת האמת, הדרך והחיים של אלוהים לכל מי שמאמין בו. העבודה הזו היא עבודת המשפט שעושה אלוהים. האל הכל יכול ביטא מיליוני מילים באחרית הימים. הוא מסר לנו את כל האמיתות הדרושות לנו כדי לטהר את שחיתותנו האיומה ובסוף להיוושע. הוא שופט וחושף את האופי החוטא שלנו, האופי השטני והמתנגד לאלוהים. והוא חושף את המניעים ואת הרעיונות העמוקים הנסתרים והמתועבים ביותר שלנו. ככל שאנו קוראים יותר בדברי האל, אנו מתנסים יותר בשיפוטו, ואנו יכולים לראות עד כמה השטן השחית אותנו. ועד כמה אנו אנשים יהירים ועיקשים. אנו ערמומיים, אנוכיים וחמדנים. ואנו חיים על פי פילוסופיות וחוקים שטניים. תמיד מגינים על האינטרסים שלנו. אפילו אמונתנו ועבודתנו עבור הכנסייה הן לקבלת פרסים וכניסה למלכות. אנו נטולי מצפון או היגיון, ומביאים לידי ביטוי את צלם השטן. בזכות שיפוטו וייסורו של אלוהים, אנו מבחינים בצדקתו שאינה סובלת פגיעה. אלוהים באמת רואה לתוך ליבנו וראשנו. וגם אם איננו אומרים אותן בקול, אלוהים יחשוף את מחשבותינו ואת השחיתות הרבה ששוכנת במעמקי ליבנו. כל מקומות המסתור נלקחו מאיתנו, ואנו חשים בושה ומתמלאים יראה לאל. אנו יכולים להתפלל לגבי אשר על ליבנו, ולהיפתח בכנות לגבי מחשבותינו ורעיונותינו המוטעים, וכך לזכות במצפון ובהיגיון. אם נאמר דבר שקר, נחשוף זאת מיד ונתקן זאת. כשנחווה כך את דברי האל, טבענו המושחת יטהר וישתנה בהדרגה, ונוכל להביא לידי ביטוי צלם אנוש. דרך השיפוט של האל הכל יכול, נחוש בצורה עמוקה עד כמה עבודת האל לישועת האדם היא מעשית. מבלי שהדבר הזה יעשה, אנחנו כלל לא נוכל להבחין בשחיתותנו, ולא נוכל לחזור בתשובה או להשתנות. אנו רואים שעבודה קשה ושליטה עצמית אינן מספיקות כדי להימלט מהרשע, אלא שחשוב שנחווה שיפוט ואיסור ושאלוהים יבחן אותנו. עלינו גם לחוות גיזום, טיפול והטלת משמעת. זו הדרך היחידה שבה טבע חיינו יוכל להשתנות באמת, ושבה נוכל להישמע באמת לאלוהים ולראות אותו. לכן, אם אנחנו מקבלים רק את גאולתו של ישוע אדוננו, אז חטאינו נמחלים, אבל איננו ראויים להיכנס למלכות. עדיין עלינו לקבל בברכה את אדוננו בשובו ואת שיפוטו של האל הכל יכול, כך שנוכל להתנער מהשחיתות ולפתור באופן מלא את אופיינו החוטא. לכן, האל הכל יכול הוא ישוע אדוננו בשובו שמבצע את עבודת השיפוט. הוא המושיע שבא כדי לעבוד באופן אישי ולהושיע לחלוטין את האנושות. מאמינים מכל זרמי הדת שומעים את קולו של אלוהים ומקבלים עליהם את האל הכל יכול. הם העלמות החכמות והם משתתפים במשתה החתונה של עשה. אבל אלו שדוחים מעליהם את האל הכל יכול, הופכים להיות העלמות הכסילות שיקלעו לאסונות וימררו בבכי. כעת נוכל לראות מדוע העולם הדתי לא חזה בשובו של ישוע אדוננו על ענן.
הם דבקים בעיקשות בכתובים כלשונם, בטוחים שאדוננו מגיע על ענן כדי לקחתם בהתבסס על רעיונותיהם. אך במציאות, אדוננו כבר שב בהיחווה כדי לעבוד. האל הכל יכול ביטא אמיתות רבות, שהם בעצם מסרבים לחקור. הם שומעים אבל כלל לא מקשיבים, רואים אבל לא מבינים. הם מתנגדים לאל הכל יכול בצורה עיוורת ומגנים אותו. הם ממשיכים להביט לשמיים ולחכות לישוע מושיענו שירד על ענן. זה ללא כל צל של ספק ימית עליהם אסונות. ומי הוא האשם? כיום, האל הכל יכול אסף קבוצת מתגברים דרך עבודת השיפוט שלו באחרית הימים. האסונות כבר החלו, ואנשיו הנבחרים של אלוהים מפיצים בכל מאודם את בשורת המלכות של האל הכל יכול, ונושאים עדות להופעתו ולעבודתו. יותר ויותר אנשים חוקרים ומקבלים עליהם את דרך האמת, וכנסיית האל הכל יכול מתבססת ביותר ויותר מדינות. דברי האל הכל יכול מתפשטים וזוכים לעדות בכל העולם. הצמאים לאמת והמחפשים את הופעתו של אלוהים, באים בפני כיסאו יותר ויותר בזה אחר זה. לא ניתן לעצור זאת. מתגשמת הנבואה מכתבי הקודש. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית יהובה בראש שערים, ונישא מגבעות ונהרו אליו כל הגויים. אבל צוררי המשיח שבעולם הדתי שמתנגדים לאל הכל יכול, והמאמינים לכאורה שהולכים שולל ונשלטים על ידם, כבר נקלעו לאסונות האיומים ואיבדו את הסיכוי שלהם להילקח. הם רק ממררים בבכי. זו ממש טרגדיה נוראית. לסיום, הבה נצפה בסרטון של הקראת דברי האל. האל הכל יכול אומר, המשיח של אחרית הימים מביא חיים ומביא את דרך האמת התמידית והנצחית. האמת הזו היא הנתיב שבו האדם יזכה בחיים, הנתיב היחיד שבו האדם יכיר את אלוהים ושבו האדם יישא חן בעיני אלוהים. אם אתם לא מחפשים את דרך החיים שהמשיח מעניק באחרית הימים, לעולם לא תזכו באישורו של ישוע, ולעולם לא תהיו ראויים להיכנס בשערי מלכות השמיים, משום שאתם גם בובות על חוט וגם אסירים של ההיסטוריה. בני אדם שנהלים ואותיות מכתיבים את מעשיהם, ואשר כבולים להיסטוריה, לעולם לא יוכלו לזכות בחיים, ולעולם לא יוכלו לזכות בדרך החיים הנצחית. זאת משום שיש להם רק מים אחורים שאליהם נצמדו במשך אלפי שנים, במקום מי החיים הזורמים מכס המלכות. בני האדם שלא יזכו במי החיים יישארו לנצח גוויות, כלי משחק בידי השטן ובני גהנום. אם כן, כיצד הם יכולים לראות את אלוהים? אם אתם מנסים רק להיאחז בעבר, להותיר את הדברים כפי שהם על ידי עמידה במקום, ואינכם מנסים לשנות את המצב הקיים ולהשליך מעליכם את ההיסטוריה, האם לא תהיו תמיד נגד אלוהים? שלבי עבודתו של אלוהים הם רחבי היקף ורבי עוצמה, כמו גלים נשברים ורעמים מתגלגלים. אך אתם יושבים ומחכים להרס מבלי לפעול, נצמדים לטיפשותכם ונמנעים ממעשה. כיצד תוכלו להיחשב כך למי שהולכים בעקבותיו של הסה? כיצד אתם יכולים להצדיק את האל שבו אתם נאחזים כאל שהוא תמיד חדש ולעולם לא ישן? וכיצד יכולות מילות ספריכם המציבים להעביר אתכם לעידן חדש? כיצד הן יכולות להוביל אתכם לחיפוש אחר שלבי עבודתו של אלוהים? כיצד הן יכולות להעלות אתכם לשמיים? הדברים שאתם אוחזים בידיכם הם אותיות, היכולות לספק רק נחמה זמנית, ולא אמיתות המסוגלות להעניק חיים. כתבי הקודש שאתם קוראים בהם יכולים רק להעשיר את שפתכם, לא דברי פילוסופיה שיכולים לסייע לכם להכיר את חיי האדם, ועל אחת כמה וכמה אינם הדרכים שיכולות להוביל אתכם לשלמות. האם הסתירה הזו לא גורמת לכם להרהר?
האם היא לא מאפשרת לכם להבין את התעלומות הטמונות בה? האם אתם מסוגלים להביא את עצמכם לשמיים ולפגוש את אלוהים בעצמכם? אם אלוהים לא יבוא, האם אתם יכולים לקחת את עצמכם לשמיים כדי ליהנות משמחה משפחתית עם אלוהים? האם אתם עדיין חולמים כעת? אני מציע לפיכך שתפסיקו לחלום ותביטו במי שעובד כעת, במי שמבצע כעת את עבודת הושעת האדם באחרית הימים. אם לא תעשו זאת, לעולם לא תזכו באמת, ולעולם לא תזכו בחיים. זה הכל להיום. תודה רבה לכם. אם תרצו ללמוד עוד אמיתות, או שיש לכם שאלות, נשמח אם תשאירו לנו תגובה למטה. נתראה בפעם הבאה.